פרק למד ב' פסוק א' וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. למדנו אם כן שיש כמין הכרח כזה. זאת אומרת, חטא העגל בעצם נובע מדבר אחד, מזה שמשה נמצא למעלה, בזמן שהוא כבר צריך להיות למטה. ומה הסיבה של ההפרש הזה? זה הגובה של ההר. משה כבר מקבל את הלוחות. איך הוא מקבל את הלוחות? קשה לדעת, כלומר, אנחנו לא בדיוק מבינים איך הדבר הזה נעשה. על כל פנים, משה מקבל את הלוחות, והוא כבר היה צריך להיות למטה, והוא לא למטה. הגובה של ההר הוא הכרחי. ולכן יש תמיד הפרש בין התיאוריה לבין המעשה, האידיאל למציאות, ובין איש המעלה לבין ההמון. מה? יש הכרח שההר יהיה גבוה, אם לא אז הוא לא הר. כלומר, למה משה בכלל כדי לקבל את התורה צריך לעלות אל ההר? למה שהוא לא יקבל את התורה למטה? בגלל שהוא לא בגובה של העם, אז יש גם מבחינת הגובה הפיזי יש הפרש. ולכן ברגע שמשה מקבל את הלוחות, אז היה ראוי כבר שהלוחות יהיו למטה, אבל צריך זמן למשה לרדת, גם במובן הפיזי וגם במובן המנטלי רוחני. מובן? טוב, זה דבר פשוט. והדבר הזה הוא הגורם למשבר. מדוע? משום שכבר הגיע הזמן, ואף על פי כן אין גילוי. זה דבר שקורה בהרבה מצבים בחיים. שכאשר כבר מגיע הזמן של איזשהו תהליך, איזושהי התפתחות, ואי אפשר להוציא את זה לפועל. אז יש המשבר. מובן? למה אי אפשר להוציא? זה לא שזה לא התחיל. אדרבה, זה כבר התחיל לצאת אל הפועל, אבל זה לא מורגש. דיברנו פעם שעברה, הבאנו את הדוגמה של תלמידי הגרא בירושלים, מה שזה עשה להם, שהגאולה התחילה, אבל הם לא הרגישו את זה. אם כן, ויקהל העם על אהרון. השאלה היא, מה קרה עם חור? כן? הרי אנחנו מתפלאים. משה הרי הניח עם הציבור שני אנשים, כדי להנהיג אותם, הוא אמר להם בפרשת משפטים, והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש עליהם. אם כן, מנהיגי העם בזמן היעדרו של משה היו אהרון וחור, כאן העם ניגש אל אהרון ולא אל חור. הם מכירים אותו יותר טוב. איך אתה יודע שמכירים אותו יותר טוב? ודאי, הם מכירים את אהרון יותר טוב ממשה. אתה צודק. אבל מי אמר שהם מכירים את אהרון יותר טוב מחור? ברור שחור, אנחנו היינו מצפים על כל פנים שחור יהיה פה. גם אח שלו, של משה. יכול להיות, אבל למה חור לא מגיב? כל הסיפור הזה של העגל, בכל זאת, זה דרש לפחות איזושהי התייחסות של חור, לא? חור לא נמצא כאן. אז הסברנו למה, לא? לא הסברנו. חז"ל אומרים שהרגו אותו. שהוא ניסה להתנגד, והרגו אותו. וזה מה שלמה, ויר אהרון. מה זה ויר אהרון? הוא ראה את חור הרוג. אז הוא התנגד למהלך שרוצים עגל? כן, הוא התנגד לזה, ולכן הרגו אותו, ואז אהרון אמר, אם זה ככה, אני אעשה את העגל. צריך להבין מה זה אומר הדבר הזה. האם זה אומר שאהרון מפחד? לכאורה, אהרון צריך להיות מוכן למסור את נפשו על קידוש השם, אם יש בעיה באמת. נכון? אם באמת זה אסור לעשות את העגל, אז אהרון היה צריך למסור את הנפש. ייתכן שיש פה שיקול אחר לאהרון. אהרון אומר לעצמו, אם יהרגו גם אותי, מה יהיה איתם? לא יהיה מי שינהיג אותם, ואז המצב יהיה יותר גרוע. ייתכן שאהרון רצה לקחת את ההנהגה. אבל זה לא כל כך פשוט. אנחנו נראה שיש משהו יותר עמוק בדבר הזה, אבל בינתיים רגע. הם פונים לאהרון ואומרים לו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו.
אז מה שלא מובן כאן, מה הם חשבו על משה? כן, אבל מה הם חשבו? בזמן שהוא היה חי בתוכם, איזה מעמד הם נתנו לו? אלוהים לכאורה. כלומר, אם אומרים לך, תעשה לנו אלוהים כי משה לא פה, זה סימן שאתה רוצה להחליף את משה. אם משה הוא רק בן אדם, גדול ככל שיהיה, אז והם חסר להם מנהיג, אז מי יהיה המנהיג? אהרון. אז צריכים להגיד, קום, היה לנו למלך, היה לנו למנהיג, כי משה לא פה. במקום זה, הם פונים אל המומחה לענייני דתות, ואומרים לו, אנחנו זקוקים לאלוהים, קום עשה לנו אלוהים. לא, קום עשה לנו אלוהים. אני לא מבין את הקושי. לא, יש חוסר. חוסר. חוסר של מה? המשה המתווך, אז תביא לנו מתווך אחר. אבל למה הם צריכים אלוהים? סימן שהם חושבים שמשה היה אלוהים. לפחות הקבוצה שפנתה לאהרון חשבה את זה. נכון? זה הגיוני, נכון? עכשיו, זאת אומרת שיש נטייה קבועה בעם ישראל, או אצל אנשים בעם ישראל, להעליל אדם. עובדה שהם העלילו את משה. אני לא יודע, פה אני יודע שמדובר על בני ישראל, או אולי העם, הערב רב, לא משנה, אבל יש קבוצה באומה שהיא נוטה לקחת אדם ולהפוך אותו לאלוהים. בסדר? זה הש... כן, הנצרות, שמעת על זה פעם? זה בעצם השורש של הנצרות, זה פה. עכשיו, מה שמעניין כאן, שמי שמנצח על המלאכה הזאת, זה אהרון. צריך להבין בדיוק מה היה השיקול של אהרון בדבר הזה. זה דבר מאוד לא פשוט, נראה לי. אגב, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפניו. עכשיו, למה הם מתכוונים כשהם אומרים אלוהים? האם הם מתכוונים לבורא העולם? ברור. ברור שאין שום אפשרות לחשוב שמדובר על הבורא, על בורא העולם, נכון? כי הרי לא ייתכן שהנזמים אשר באוזניהם בראו את העולם. נכון? אז מה זה אלוהים? הם חושבים שהנזמים שבאוזניהם הוציאו אותם ממצרים? זה מה שאומרים, לא? זה מה שלא מובן. כן, ככה פסוק דלת, כן, איך כתוב? ויקח מידם, ויצר אותו בחרד, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. מה הם מטומטמים? עובדי עבודה זרה בסדר, אבל הם מטומטמים? הם חושבים שהנזמים אשר באוזניהם הוציאו אותם מארץ מצרים? לא ברור, לא? מי זה אלוהיך אשר העלוך מארץ מצרים? השם. השם. אז הם מתכוונים בזה לעבוד את מי? את השם, יפה מאוד. אתם רוצים הוכחה? הם רוצים לעבוד את השם עם זה. כתוב מפורש, בפסוק ה', וירא אהרון, ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר, חג לשם מחר. זאת אומרת, שהם מתכוונים לעבוד את השם. למה צריך עגל? תגיד לי למה. בכל מפה? מה? במקום משה, נכון. זה לא אלוהים, אז משה הוא לא אלוהים. אז למה הם קראו לו אלוהים? מה? אז למה הם קראו לו אלוהים? אז אולי אנחנו לא בדיוק מבינים את המנטליות שלהם. מה זה אלוהים שלהם? כן. למה אהרון לא היה יכול להיות במקום משה? זהו. להגיד, כאילו, אם אתם רוצים את האלוהים בדמות אדם, אז זה אני. לא, הוא לא יכול להגיד את זה. ואני אגיד לך למה. כתוב, ראה, בפרשת שמות, ראה נתתיך אלוהים לפרעו, ואהרון אחיך יהיה נביאך. נכון? הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים. זה פסוקים מפורשים. אם כן, משה קיבל מעמד של אלוהים, ואהרון קיבל מעמד של פה, או של נביא, של אותו אלוהים. אז כך שאין פלא שהם התייחסו אל משה כאל אלוהים, כי אכן,
הוא קיבל מעמד כזה. רק שאנחנו רוצים להבין מה המשמעות של הביטוי אלוהים. בסדר? מה זה אלוהים? זה מי שמגלה את השם. נכון? נביא לכם דוגמה. תסתכלו בבקשה. זה לא מי שמסתיר אותו לכאורה? אפשר גם להגיד שהוא מסתיר אותו. אני מבקש רק רגע שתסתכלו בפרק כף א', בפרק כף, בפרק כף, בפסוק י"ט, פרק כף, פסוק י"ט. כמה זמן לוקח לדפדף? ויאמר השם אל משה, יאללה, מצאת או לא? כולם, כל עם ישראל עכשיו מחכה רק לך. ויאמר השם אל משה. מה? בסדר. נו, ויאמר השם אל משה, כה תאמר את בני ישראל, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי עמכם. מצאת או לא? לא תעשו ניתי אלוהי כסף. ואלוהי זהב לא תעשו לכם. עכשיו בואו נדייק בפסוק. לא תעשו ניתי אלוהי כסף. אז מה אסור לעשות? אלוהי כסף. איתי. אבל אלוהי זהב? מותר, נכון? כן או לא? רגע, אני מבקש לשים לב שאנחנו כשאנחנו עם פסוק, זה לא מנגינת סופרמרקט, היום 25% הנחה על מוצרי, לא, זה תורה, לא תעשו ניתי אלוהי כסף. אם אני לוקח את הפסוק הזה, בכל הרצינות, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תעשו איתי אלוהי כסף, אז מה כן תעשו? תעשו איתי אלוהי זהב, נכון? זה מה שכתוב. מה הבעיה? יש המשך לפסוק. אי, באמת? והמשך לפסוק, ואלוהי זהב לא תעשו לכם, אבל לי כן תעשו. זאת אומרת, בעצם הפסוק הזה מבקש שתעשו לי אלוהי זהב. כן או לא? כן. עכשיו בואו נבדוק מה אומרים חז"ל על הדבר הזה. איך רש"י פירש את הפסוק. אלוהי כסף בא להזהיר על הקרובים שאתה עושה לעמוד איתי, שלא יהיו של כסף. שאם נשניתם לעשות תן של כסף, הרי הם לפניי כאלוהות. ואלוהי זהב בא להזהיר שלא יוסיף על שניים. שאם עשית ארבעה, הרי הם לפניי כאלוהי זהב. לא תעשו לכם, לא תאמר הרי אני עושה קרובים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. כדרך שאני עושה בבית עולמים, לכך נאמר, לא תעשו לכם. אז אם אני מסכם את דברי חז"ל, לא תעשו ניתי אלוהי כסף, אני אבקש שהקרובים לא יהיו מכסף. אז מה כן? יהיו מזהב. ואלוהי זהב, דיינו קרובים. לא תעשו לכם בבית הכנסת, אלא רק אצלי בבית המקדש. במילים אחרות, מה הם הקרובים? אלוהי זהב. בסדר? עכשיו, הדבר הזה הוא מתבקש. זאת אומרת, ברגע שמשה מוריד את הלוחות, הלוחות האלה צריכים לשכון בתוך ארגז, דהיינו ארון הברית, ואותו ארון הוא מכוסה בשני כרובים חמודים הנקראים אלוהי זהב. עד כאן ברור? בסדר. כך שאנחנו צריכים לתפוס את זה באופן שונה לגמרי מאשר בעברית המודרנית, שאצלה המילה אלוהים, בעברית המודרנית אלוהים זה בורא העולם, זה הקדוש ברוך הוא, זה מי שברא את העולם וכו'. לא, לא, לא כך. בסדר? אלוהים זה נציג. כמו שהשופט גם נקרא בשם אלוהים. אז אם כך, משה שהוא זה שנושא את הלוחות, בשעה שהלוחות בידיים של משה, בעצם מה המעמד של משה? הוא הקרוב. הוא הקרובים. כן? שמחפה על הלוחות. אחר כך הוא צריך להניח את הלוחות האלה בארגז, ולשים עליו אלוהי זהב. משה לא פה. עכשיו, הם הרגישו שאיזושהי נוכחות אלוהית צריכה לשכון בקרבם, בדמות אלוהי זהב, והם ראו שזה לא מגיע. אז הם עשו אלוהי זהב במקום. אבל למה? אז כל מיני פעקורים משניים, והקלות בו
נכון. אז למה נוסעו רק אחד? זו שאלה ראשונה. כן. שאלה שנייה, למה זה עגל? למה כן היה פה איזה משהו? אתה שואל כך, למה הם לא עשו שניים, אם כבר, כי הרי הקרובים הם שניים, ולמה הם עשו עגל ולא קרובים? ולמה הם לא שמו לו כנפיים? נכון? זה גם. בכלל, מה זה קרובים? לפי מה שאנחנו יודעים מהארכיאולוגיה. מצאנו ציורי קרובים ופסלי קרובים בכל התרבויות של המזרח התיכון העתיק. מצאו. ומה זה היה? זה תמיד היה איזשהו בעל חיים עם כנפיים, שעליו האליל רוכב. בסדר? כלומר, איזה מין משהו? זה מין מרכבה. כן, זה בעצם אופנוע. הקרוב זה אופנוע. כתוב, וירכב על קירוב ויעוף, וידע על כנפי רוח. כן, זה אופנוע אווירי. כן? זה מין מסוק. זה הקרוב. מאיפה המשפט? מה? המשפט הזה לקוח משני מקומות, בתהילים ובספר שמואל. בסדר? בתהילים י"ח ובשמואל ב' בסוף שם. כן? וירכב על קירוב ויעוף, וידע על כנפי רוח. יוצא לפי זה שאדם שרואה כרוב, נגיד לפי המנטליות של הזמן העתיק, איננו סבור שהכרוב הוא בעצמו אלוה. אלא הוא סובר שזה איזה מין יצור אלוהי, שעליו האל רוכב. עכשיו, כשאדם נכנס למקדש והוא רואה את הכרובים, מה הוא היה מצפה לראות על הכרובים? משהו שרוכב. מה יש שם? אין כלום. מה זה בא להוכיח? שאלוהי ישראל אין לו גוף ולא דמות הגוף. כלומר, הכרובים זה דווקא, הייתי אומר, חפץ אנטי-אלילי מובהק. מה? עכשיו, אותו דבר, ניתן לומר אם כן, שהעגל שרצו בני ישראל לעשות, הם רצו לעשות כמין כרוב, שעליו כביכול רוכבת השכינה. כן, עד כאן זה ברור, כך שמבחינה זאת, מאוד מאוד הגיוני מה שהם רצו לעשות. הם רצו להפנות את התפילות שלהם לאיזשהו כיוון. לכן גם אין שום פלא שאהרון עושה מזבח ואומר חג לשם מחר. הדבר הזה היה פשוט מקובל מאוד עליהם. עד כאן ברור. אז למה הם לא בסדר? אני הייתי עושה אותו דבר. כי זה לא רצון השם. זה לא רצון השם. איפה ראית שזה לא רצון השם? איפה הוא אמר לא לעשות את זה? יפה. ואלוהי זהב לא תעשו לכם. מה זאת אומרת לא תעשו לכם? אז פה צריך להרחבת המושג. מדעתכם. זה הכוונה. כלומר, אם תעשה את זה על פי הנחיותיי, זה בסדר. אם זה על פי הנחיותיך, זה לא בסדר. תסתכלו לרגע אחד בפסוק... פרק למד ב', פסוק למד א'. וישוב משה אל השם ויאמר, אנה, חטא העם הזה, חטא גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. אז מה החטא? שהם עשו להם במקום לעשות לך. זאת אומרת, נדעתם במקום שזה מדעתך. שאלה קטנה, אם הם היו עושים עגל מזהב לפני מתן תורה, זה היה בסדר או לא? היה מצוין. נכון? היה מצוין. רק מה? אחרי שנאמר להם לא תעשה לך פסל, אז עשו. אבל לפני כן זה בסדר גמור. קשר למהדרין. בסדר? כלומר, כל הבעיה היא אחרי שכבר הייתה ההתגלות, אי אפשר שיבוא כיוון של סידור החיים האמוניים כלפי האלוהות מלמטה למעלה. כלומר, איך היינו מכנים בשפה של ימינו את השאיפה לעשות את העגל? היינו מכנים את זה חוויה דתית. כלומר, הפרשה הזאת היא פסילת החוויה הדתית. בסדר? כלומר, שמכנים חוויה דתית? מה? החוויה הדתית, זה מה שאני מסביר. מה זה החוויה הדתית? זאת איזושהי חוויה שגורמת לאדם לפנות אל האלוהים.
עכשיו, הפנייה הזאת היא נעשית בצורה של סדרנות. כלומר, יש סדרי פולחן. לכן לא עושים את זה סתם איך שזה בא בראש, פונים אל מומחה לענייני דת, דיינו אהרון, ואומרים לו, זה מאוד חשוב שתסדר לנו דרך להיפגש עם האלוהים. בסדר? זה, קוראים לזה חוויה דתית. זה דבר שהוא טבעי. אבל הוא היסוד של העבודה זרה. מדוע היסוד של העבודה זרה? מסיבה פשוטה. האלוהים הוא אינסוף. מה המרחק ביני לבינו? אינסוף. אז איך אני יכול להגיע אליו? כל ניסיון להגיע אליו יתרגם בסוף באיזו צורה קריקטורית אלילית. בסדר? אז איך מתקשרים אליו? הוא מתקשר אלינו. לכן, כלומר, אם הוא בא אלינו, אין לו בעיה. זאת אומרת, הוא יכול לומר, אני מתקשר דרך קו פלוני, אני דורש שתעשו כך וכך, ככה אני יכול להתגלות. כלומר, זה חד צדדי, זה חד כיווני. זה לא דו כיווני. בסדר? זה מעלה למטה. בדיוק. עכשיו, מתי זה כן קשר? בתור תוספת. זאת אומרת, אחרי שהאלוה פנה אליי, מהאינסוף יש מפגש עם הסופיות שלי, מכוח זה יש תגובה. למשל, יש ספר שלם בתנ"ך שמלמד אותנו את סדרי התפילה. איך קוראים לו? ספר שלם בתנ"ך. לא מכירים? לא. תהילים. ספר תהילים, מכירים? 150 פרקים. לא קטן, נכון? 150 פרקים כיצד פונים אל השם. כשאומרים ספר בתהילים, יש יהי רצון שאומרים בסוף הספרים. למשל, אדם גמר ספר ראשון, אז הוא אומר שיהי רצון שתקבל מה שקראתי לפניך, ספר ראשון בתהילים, שהוא מכוון כנגד ספר בראשית. בסדר? וספר שני, כלומר, תהילים מחולק לחמישה ספרים, כנגד חמישה חומשי תורה. מה זה בא לומר? התורה היא הפנייה של הבורא אל האדם, וזה מוליד תגובה ממטה למעלה, שזה חמישה חומשי תהילים. מובן? בסדר? אז זה כבר קשר. למשל, רואים, בסדרי התפילה שלנו אפילו, היום אנחנו לא יודעים כל כך להתפלל, לכן אנחנו מסתמכים על הנוסח שכתבו לנו הנביאים. הנביאים כתבו לנו את ספר, את סדר התפילה. עכשיו, רבי נחמן מברסלב אומר, אדם צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא במילים שלו. זה קשר או זה לא קשר? זה קשר למהדרין. למה? כי רבי נחמן, לפני שהוא הלך להתבודד ביער ולדבר עם הקדוש ברוך הוא בשפה שלו, הוא קודם כל התפלל בבית הכנסת. ואז מכוח התפילה שלו בנוסח של הנביאים, הוא ממשיך חוויה דתית שמשלימה את זה, בבחינת הידור מצווה. כן. לא, כי לפני מתן תורה עוד לא נאסר הדבר. לפני מתן תורה, יש לומר, האדם אנוס. יש לו חוויה דתית, הוא לא יודע איך לכוון אותה. ברור? אבל מי שעה שכבר היה מתן תורה, והם לא ימתינו שיעשו הקרובים, אז הדבר הזה פסול. כי אז זה במקום הקרובים. בסדר? אין פה פנייה אליהם. וזה בעצם החטא. עשו להם אלוהי זהב. אז כך שבאמת צריך לקחת את חטא העגל בפרופורציה. עכשיו אני רוצה פה לשאול שאלה. מלך ישראל, הוא מן הסתם קרא בתורה לו, אז איך אתם תסבירו לי את מעשהו של ירובעם בן נבט? אחרי ששלמה המלך נפטר, התחלקה הממלכה לשניים, רחבעם בן שלמה המשיך למלוך בירושלים, ירובעם בן נבט מלך בממלכת ישראל הצפונית, וכדי שהעם לא יעלה לירושלים, עשה להם פולחן אלטרנטיבי. העמיד שני עגלים מזהב, אחד בבית אל ואחד בדן, והוא אמר, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, וכל העם הלך ועבד בעגלים האלה. בסדר? עכשיו אני פשוט לא מבין. האם הוא לא קרא בחיים שלו את פרשת כי תישא, ירובעם בן נבט? עשה דווקא, והעם הסכים? מה, בכל העם לא היה מישהו שהגיד לו, רגע, זה בניגוד? לנוער פרשת כתיסה? קצת מוזר, לא? עכשיו,
מזה רוצים להוכיח הריקים באקדמיה, שפרשת כי תישא עוד לא הייתה כתובה. שזה בעצם איזה טקסט של שבט יהודה, שבא להתנגד לפולחן הצפוני. ככה מסבירים באקדמיה. למה? כי קשה להם לחשוב, אז צריך להוציא דוקטורט, אז אומרים דבר כזה. אז צריך להבין בעצם מה היה ההיגיון של ירובעם בן נבט. מה הוא רצה פה? עכשיו, מעניין איך הדבר הזה הובן בימי בית שני. יש לנו ספר היסטוריה שנכתב על ידי אחד מכהני בית שני. איך נקרא הספר? זה המחבר. הכהן היה יוספוס. כן, יש קדמוניות היהודים, ויש גם מלחמת היהודים ברומאים. עכשיו, יוספוס פלביוס לא היה סתם בן אדם, שמו היה יוסף בן מתתיהו, היה כהן ששימש במקדש. כן, הוא אפילו אומר שבצעירותו הוא היה מורה הלכות בהקרבת הקורבנות. זה לא סתם בן אדם. כן, זה אדם שיודע מה שהולך במקדש. והוא כתב את, כשהוא, את הספר שלו, קדמוניות היהודים, הוא כתב בשפה היוונית. בעצם המטרה הייתה להסביר לגויים מי זה עם ישראל. עכשיו, מה שמעניין, כשהוא מדבר על מתן תורה, הוא אומר שמשה עלה להר כדי לקבל את הלוחות. ונשאר שם הרבה זמן. והעם התחיל לדאוג מאוד, והעם היה נורא מבולבל, אבל בסופו של דבר, כולם שמחו כשראו את משה יורד מנהר ופניו זוהרות. זהו. מה חסר שם? חטא העגל. הוא לא מספר. עכשיו, למה הוא לא מספר? הוא לא רוצה, כן, זה הסברת חוץ, כן, הוא לא רוצה שהגויים יקראו דבר כזה, לכן הוא מעלים את הסיפור. אבל אחר כך, כשהוא מגיע לסיפור של ירובעם בן נבט, שמעמיד את העגלים, הוא אומר שירובעם אמר לעם, וכמדומני שכבר עשה אהרון כן במדבר. טוב, אז הקורא, שקורא ברפרוף, לא שם לב לבעיה. אבל זה מעניין שהייתה כנראה הסברה אצל הכהנים, איך להסביר את מעשו של ירובעם כמסתמך על אהרון. כלומר, ייתכן מאוד שירובעם בן נבט ראה את אהרון כצודק בסיפור הזה. צריך להבין למה. יש פה איזשהו יסוד. מה קורה בעצם? כשמשה לא נמצא, אז מי תופס את מקומו? אהרון. מה דרך העבודה שאהרון מציע? עגל. כן? זה מה שהעם מבקש, אבל זה מה שאהרון עושה בסופו של דבר. הוא עושה את העגל. אז כנראה שמבינים שהעגל הוא לגיטימי אם אין משכן. כלומר, כל הטעות של העגל הייתה בגלל שמשה היה חי, ומשה צריך לרדת כדי להודיע כיצד עושים את המשכן, וכיצד שמים את הלוחות בארון. ואיך בונים את הקרובים. אבל אם באמת זה היה נכון שמשה לא היה חוזר, אז היה לגיטימי לעשות את העגל, לא? הוא באמת חזר, משה חזר בסוף. בסדר, אז אם אנחנו מנתחים את הסיפור, נראה ככה שכאילו התורה אומרת, ראה, למה לא חיכיתם למשה? הייתם חכים למשה, יעשה לכם את הקרובים, גמרנו. אבל בעצם ירובעם בן נבט הבין שהעגל הוא אופציה, כשאין אפשרות לעבוד לפי כללי תורת משה. עכשיו בואו נבדוק מה קרה בימי ירובעם. מי החליט שצריך לפלג את הממלכה? לא, ירובעם קיבל הוראה לעשות את זה. נביא בא, בשם השם, נביא אמת, ושמו אחיה השילוני, והוא אמר לו להקים את הממלכה. כלומר בעצם התפלגות הממלכה הייתה בהוראה נבואית. עכשיו, ירובעם עשה גם חשבון. אמר שאם צריך באמת להקים ממלכה נפרדת, זה ברור שאני חייב לדאוג לזה שהעם לא יעלה לירושלים. כי אם העם יעלה לירושלים, אז הוא יחזור, ליבו יחזור אל רחב עם, ואז הממלכה לא תיקון. אני אעבור על דברי הנביא.
לכן ברור שרצון השם שיהיה פולחן אלטרנטיבי. מה יכול להיות טוב יותר מאשר העגלים? ודווקא שניים כנגד שני הקרובים. מה? מה? זה לא הגיוני מה שאני אומר? זאת אומרת, מה שירובעם אומר זה סברה חזקה מאוד. יכול להיות שאם אנחנו היינו חיים בזמנו של ירובעם, מתוך יראת שמיים היינו הולכים אחריו. כי היינו אומרים, הגיוני, ריבונו של עולם רוצה לפלג את הממלכה, צריך לעשות עגל. דווקא כפי שעשה אהרון במדבר. צריך לברר למה זה לא נכון כל הסיפור הזה. כי אני בינתיים משכנע אתכם לעבוד לעגל של ירובעם. כן? יש פה שאלה, מדוע דווקא עגל ולא צורה אחרת? עוד מעט, בסדר? לגבי ירובעם זה לא מסובך, כי הוא משבט אפרים. כן? בכור שורו הדר לו. עכשיו, כי הרי יש במרכבה או שור, או אדם, או נשר, או אריה. עכשיו, אריה הוא לא יכול. למה? גור אריה יהודה. מה, הוא ייקח את הסמל של ממלכת יהודה לעבוד לו? עכשיו, השור, זה האדם, קרוב, זה כבר תפוס. כן? זה כבר בירושלים. נשר, זה חיית מאה. זה אוף תמה. אז מה נשאר? העגל. העגל זה כוחו של יוסף, זה הכוח של הקדושה הארצית, האדמתית, אפשר לומר. זה מה שמצא ירובעם. אבל זה עוד לא מסביר מדוע במדבר הם עשו את העגל, אז עוד מעט נתייחס לזה. מה אתה אומר? למה צריך לפלג את הממלכה? טוב, זה בגלל חטאות שלמה וכל מיני סיפורים, בגלל שהוא שיאבד את החלק הצפוני יותר מדי. כן, כלומר, יש, זה בספר, בספר מלכים שם, יש תיאור של הדבר הזה. אבל כל פנים, היה שימוש של ירובעם בנבואתו של אחיה השילוני כדי להצדיק את הפולחן הזה. בסדר? אז למה זה לא היה צודק? כי הוא עשה את זה מתוך אינטרס אישי. זאת אומרת, הוא בסופו של דבר רצה את גדולת עצמו. אם הוא היה אמיתי, הוא היה שואל את אחיה השילוני אם לעשות את זה או לא. ואז אחיה היה אומר לו או שלא לעשות, או שהיה נותן לו הוראת שעה לעשות. אבל כאן הוא עשה מדעתו. שוב, אלוהי זהב לא תעשו לכם. מובן? לכם מדעתכם. זה החטא של ירובעם. ולכן חטאתו היא איומה, כן? חטא והחטיא את ישראל לאביהם שבשמיים, ולכן הם לא כפרה וכו' וכו'. כן. עכשיו, אבל צריך להבין שלא היו אנשים פשוטים, האנשים האלה. עכשיו, בואו נחזור אם כן לנושא שלנו. יש בספר תהילים פסוק שמתאר את חטא העגל. וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. נתון, נכון? וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. אז מה זה כבודם פה שהם ימירו? הקרובים. הקרובים. במקום קרובים הם עשו שור. זה בעצם מה שהכתוב אומר. היו את כבודם בתבנית שור. עכשיו, אומרים אוכל עשב. מה? מה פשט? זה מה שכן, אחרי שאני הסברתי, אז אתה מבין שכשכתוב כבודם, הכוונה הקרובים. עד עכשיו לא הבנת את זה. עכשיו, למה הקרובים זה כבודם? כי הקרוב זה פנים של אדם, נכון? האדם, דרך הפנים שלו, מגלה את הכבוד. הכבוד של מעלה. זאת אומרת, יש משהו אלוהי אינסופי בפנים של האדם, והם היו יכולים כן לעבוד את השם דרך הקרובים, דרך ההתבוננות בפנים. במקום זה הם עשו, שמים, כשמפעקים, שמים יד ליד הפה. כן. ותבנית שור, אוכל עשב. עכשיו, השאלה היא, למה בספר תהילים המשורר מציין שהגנות שיש לעגל זה שהוא אוכל עשב. הרי גם הקרובים, אפשר להגיד, קרוב עושה קקי, נכון? חיתול מחליפים לו, כן? אז מה כל כך חמור באוכל עשב? פשוט מאוד. האופן שבו השור אוכל הוא הפוך מהאופן שבו האדם אוכל. האדם, כשהוא אוכל, הוא מרים את המאכל אל הפה שלו. לעומת זה, העגל, או השור, כשהוא אוכל, הוא מוריד את ראשו אל העשב.
כלומר, יש לו שיעבוד אל הטבע. לכן זה גם נקרא עגל, מלשון מעגל. כלומר, יש הבלטה בעגל של השיעבוד המעגלי אל הטבע. כי השור אוכל עשב, והעשב אוכל את השור. כן, ככה זה לא, בטבע. העשבים אוכלים את השברים, והשברים אוכלים את העשבים. מקלים את השור. מה? מחלים, כן, כן, מה זה לחלות? זה לאכול. זה לא סתם שמחלים את השור, גם אוכלים אותו. בסוף הרי מה שהיה בשור מחיה את העשב, והעשב מחיה את השור. יש פה מעגליות, לכן העגל משון עגול. כן, גם הכף של הרגל, של העגל היא עגולה. ורגליהם ככף רגל עגל. וזה בא לומר שמכיוון שהם לא חיכו להתגלות, אז הם היו משועבדים לאלוהיות שבטבע. הם נהיו פנתאיסטים בעצם. מובן? במקום להיות לא, במקום להיות טרנסנדנטים. כלומר, לקבל איזה יסוד נבדל שיורה להם מבחוץ כיצד לנהוג. בסדר? אבל זה לא שלא היה מקום לטעות, כי באמת יש יסוד אלוהי בטבע. כן? אז זה עכשיו קיבל תשובה מי ששאל מדוע דווקא עגל ולא צורה אחרת. כן. בסדר, אבל זה לא הנושא כאן. יכול להיות שזה מה שאנחנו אומרים, רק שזה לא הנושא כאן. בסדר? טוב, בואו נחזור עוד פעם לפסוקים. פסוק ב'. ויומר עליהם אהרון. אגב, דבר אחד מאוד בולט כאן. בעצם פרשת העגל היא פרי הפירוד בין משה לאהרון. כשמשה ואהרון נמצאים ביחד, הכל בסדר, יש משכן. כשמשה למעלה ואהרון למטה, יש משבר. זאת אומרת שתורת משה ותורת אהרון היו יותר מדי נבדלות זו מזו. פסוק, ואנחנו נצטרך לראות מה המסקנות, כן? מה הלקחים של הדבר הזה. כן, בבקשה. אדם מתחיל את היום עם קריאת שמע. קריאת שמע זה תורה. נכון? פסוק ב' ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי, והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, והביאו אל אהרון. אם כן, אהרון שותף לחטא. לכאורה. שאלה למה הוא שותף? מתוך איזו כוונה. יש פה אסטרטגיה חינוכית שהיא שונה מזו של משה. נגיד היו באים למשה ומבקשים ממנו לעשות את העגל, מה הוא היה עושה? היה מסרב, נכון? היו אומרים, כן, אבל אנחנו זקוקים, לא אכפת לי שאתם זקוקים, אני מחנך אתכם למשהו גבוה יותר מנטייתכם. אז מה אהרון חושב? שכדי להרים את האומה צריך לרדת איתה. נכון? זה העיקרון. זה בעצם, אהרון סובר שצריך לחטא יחד עם החוטא כדי להעלות אותו משם. זה כמעשה של בן המלך שעשה את עצמו אינדיק. מכירים את הסיפור? מה? כן, של רבי נחמן מברסלב. סיפור כזה, מעשה בבן מלך שעשה את עצמו אינדיק. מכיר את הסיפור? כן. אתה לא מכיר את הסיפור? אני לא יכול לספר. האם כל אלה שמכירים את הסיפור מוכנים שאני אספר בשביל אלה שלא מכירים את הסיפור? כן. מישהו מתנגד? אין פה מתנגד. באינטרנט? לא, גם כן. מסופר שם על בן מלך שהשתגע. הוא חשב שהוא הינדיק. הינדיק זה תרנגול הודו. והוא היה בלי בגדים, מתחת לשולחן, עושה גלו גלו גלו, ואוכל חתיכות בשר נע, שהיו זורקים לו מתחת לשולחן. כי הוא חשב שהוא אינדיק. עכשיו, כל הרופאים לא הצליחו לרפא אותו, עד שבא רופא אחד, שאמר, אני אטפל בזה, הרופא התפשט, וישב מתחת לשולחן איתו. אמר לו, בן המלך, גם אתה אינדיק? כן, גם אני אינדיק. נהיו חברים. מתוך החברות, יום אחד אומר לו הרופא, תשמע, אני גיליתי משהו אדיר.
אפשר לשבת על כיסא ולהישאר אינדיק. אז ישבו על כיסא. ונשארו אינדיק. אחר כך אמר לו, תדע, אני גיליתי עוד משהו. אפשר להתלבש בבגדים ולהישאר אינדיק. התלבשו. ואחר כך אמר לו, אפשר לאכול גם מאכל כזה וכזה, להישאר אינדיק וכו'. כך שלאט לאט השיב אותו למצבו הקודם של בן מלך. בסדר? אז אפשר לומר, זה השיטה של אהרון. הווה נחתה, יחד עם אחותה, על מנת להעלות אותו משם. יש הבדל אגב, כי אצל אהרון זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אפשר לומר. כלומר, הוא לא ממש שותף לחטא, הוא רק עושה אותו מבחינה חיצונית, כוונתו היא כוונה אחרת. זה שיטה פדגוגית אהרונית. משה לא הולך בכיוון הזה, הוא סובר הפוך שצריך לא לוותר וכדומה. האם הלכה כמשה? זאת השאלה. הלכה לכאורה כמשה, נכון? משה יורד מן ההר, אומר, מה זה צריך להיות פה? מה זה הבלגן הזה? אני לא מסכים. אגב, כשמשה שואל את אהרון למה הוא עשה את זה, מה התשובה של אהרון? בואו נראה. פסוק כף א', פרק למד ב', פסוק כף א', ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאת גדולה? למה עשית את זה? ויאמר אהרון, אל יחרף אדוני. מה אתה מתעצבן בכלל? מה עשיתי לך? אתה ידעת את העם כי ברעו, ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ואומר להם, למי זה התפרקו, ויתנו לי, ואשליחו בש, ויצא העגל הזה. מה אומר כאן אהרון? אני לא מבין אותך, משה. הם ביקשו, אז עשיתי. נכון? זה מה שהוא אומר. למה עשית? כי הם ביקשו, אז עשיתי. כלומר, יש פה מחלוקת מהותית בין משה לבין אהרון, כיצד צריך להניג את העם. אז אמרת שההלכה כמשה. למה? לכאורה, אם משה יורד מן ההר, אומר, אני לא מסכים כל הדבר הזה, הורג 3,000 איש, שורף את העגל, משקה אותו את בני ישראל, עושה בלגן עצום. אין, אחר כך הולך להתפלל שהשם ימחול על העם בזה. אז לכאורה הלכה כמשה. שאלה, האם יש בהלכה מצבים שבהם מותר לחתו כדי להציל את העם? כן, מה? פיקוח נפש. פיקוח נפש זה לא חטא. כלומר, זה לא... חילול שבת, כן. אבל זה, הייתי אומר שגם משה מסכים. זה גם תורת משה. כן, אבל כל זה נקרא תורת משה עדיין. אני מחפש משהו שיש בו לכאורה עבירה מפורשת על דברי תורה. פרוסבול זה גם על פי פסוק. אולי חזרה בתשובה. אז אני אגיד לכם. מה שנקרא הוראת שעה של נביא. הנביא יכול לעשות את זה, נכון? כן, אבל זה פסוק בתורת משה, בפרשת, בספר דברים, שבו משה אומר... נביא יקים לכם השם כמוני, אליו תשמעון. מה זה אליו תשמעון? הלכה שאם הנביא אומר לך לעבור על דברי תורה, אתה עובר על דברי תורה. למשל, בא הנביא, אומר, כה אמר השם, מחר בבוקר בשעה 11:15, כל אחד אוכל 50 גרם חזיר. אז מה עושים? הולכים למזרע, קונים 50 גרם חזיר, ומחכים לשעה 11:15, מברכים שתי ברכות, שהכל נהיה בדברו. לא, שחיינו, לא, אפשר להגיד, שחיינו, ואשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע אל דברי הנביא. נכון? זאת אומרת שלפעמים הנביא מורה לעבור על דברי תורה, כהוראת שעה, הוראת שעה של נביא, ואז אנחנו עושים את מה שהוא אומר. יש מקרה אחד שלא שומעים לנביא, זה אם הוא מורה לעבוד עבודה זרה. אפילו לפי שעה, כלומר, אם הנביא אומר בהוראת שעה לעבוד עבודה זרה, לא שומעים לו. וזה מעניין שפה זה קרוב לזה, כן? אבל כל השאר עושים, כן, מה אתה אומר? כן, הדוגמה הקלאסית זה אליהו הנביא בהר הכרמל. מכירים כולם, הוא בונה מזבח לשם, והם בונים מזבח לבעל, ויורדת אש מן השמיים, אחרי שאומר, ענני השם, ענני, וידעו וכו'. ואז אש יורדת מן השמיים, וכולם אומרים, השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים. עכשיו יש פה בעיה, המעשה של אליהו הוא אסור לפי ההלכה. אסור להקריב קורבן מחוץ למקדש. אז בעצם מה שעשה אליהו, הוא חייב קרת על זה שהוא שחט בחוץ. נכון? מה? אז מה אם הוא נביא?
יש לו הוראת שעה של נביא, זה בדיוק העניין. מותר לו לעשות זה, כי מטרתו לחזק, לקרב את ליבם של ישראל לאבירם שבשמיים, לכן זה מותר. בסדר? זה סוג של, זה קרוב להיות עבודה זרה, זה עבודת השם בצורה זרה, נכון? ואף על פי כן זה מותר, כך עשה אליהו, כן, מה אתה אומר? האם כל הוראת שעה חייבת להיות מתוך נטייה אהרונית שכזאת, לרומם את העם? זהו, זה בדיוק העניין, זה ההוראת שעה, היא אהרונית, בהחלט. עכשיו, מה עושים? אז זה טוב כשיש נביאים, כלומר, אם היה רק תורת משה, אז העם היה מתרחק. לכן הקדוש ברוך הוא נתן סמכות בידי הנביאים לעבור על דבריו כדי להתנהג כאהרון. כן. אבל אנחנו אומרים שהיו בתקופת בית ראשון אלפי נביאים. נו, אז מה? אז כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה? כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה? אם הוא עושה את זה בשם השם, כן. השאלה אם אין מדרגות בנביאים. יש גם מדרגות בנביאים, נכון. לא כל נביא יכול לעשות הכל, לא כל נביא משיג את הכל. היו נביאים בכל מקום בימי בית ראשון. היו נביאים, נביא מחוזי, נביא של בית הספר, נביא של הקהילה, כל מקום היו נביאים. תן לך דוגמה, מצאו חרסי לחיש בחפירות הארכיאולוגיות. שמעתם על חרסי לחיש? יש תל ליד קריית גת, נקרא תל לחיש. שם מצאו חרסים מתקופת בית ראשון, מימי יאשיהו מלך יהודה. עכשיו מצאו התכתבות על החרסים האלה, הפעם במקום נייר מכתבים, הם משתמשים בחתיכות חרס. אז יש שם התכתבות בין ראש המצודה בלחיש לבין שר הצבא בירושלים. מתכתבים. ושם יש תנועות של האויב האשורי, האשורים היו אז בארץ, וראש המצודה מדווח על מה שקורה. הוא אומר, אנחנו רואים תנועות של האויב באזור ההוא. לנו יש כמות של חיטה כזאת וכזאת. מצב הרוח של העם הוא כזה וכזה. יש לי כך וכך חיילים, והנביא אומר כך וכך. אז זה חלק מהדיווח השוטף. מה הנביא אמר? מה? לא יודע אם תקשורת אובייקטיבית, אבל הוא חייב לדווח על מה שהנביא אומר. זה חלק ממה שהוא מחויב כלפי המלך. בסדר? זה מה שהמקובל אז. טוב, אז לכל פנים, יש לנבואה איזושהי סמכות, דווקא לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים, דרך כל ההוראות שעה האלה. זה מאוד דומה לרבנים של היום. זה דומה לרבנים של היום. למה? רבנים מותר להם לעבור עבירות? זאת השאלה. באופן, לא, נכון שיש להם כוחות. זהו, זה בדיוק העניין. לנביא יש סמכות, לרב לא. יש לפעמים מה שקרה הוראת שעה של בית דין, יש מקרים מיוחדים, נכון, שגם כן אומרים. זה מצד הכוח של הרב על הקהילה, ברור שהרב יכול להשפיע, רק שהרב חייב להיות נאמן לתורת משה ולא לתורת אהרון. עכשיו בואו נבדוק, מה קורה בזמן שנפסקת הנבואה? אז מה עושים? רק תורת משה, איך אתה יודע? הנביא האחרון, ששמו היה מלאכי, בפסוקים האחרונים של הנבואה שנאמרו בהיסטוריה, מה הוא אומר? זכרו תורת משה עבדי. אשר ציוויתי אותו על כל ישראל חוקים ומשפטים. זאת אומרת, מה הוא רוצה להגיד? תורת משה ולא תורת אהרון. אבל כשאני שומע דבר כזה, על המקום זה מעורר אצלי חלחלה. כי אם לא נוכל להשתמש בתורת אהרון, מה יהיה עם קירוב הרחוקים? מה יהיה איתם? לכן מיד מוסיף מלאכי. אל תדאגו, עוד לפני שיבוא המשפט של מידת הדין, אני אשלח לכם כבר נביאים. הנה אנוכי, שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. פן אבו ויקטי את הארץ חרם. כלומר, מה שאמר לנו הנביא האחרון, יש איזו תקופה ארוכה שבה תורת אהרון לא תהיה בשימוש, אבל אל תדאגו, הנבואה תתחדש עוד לפני שיבואו החשבונות של מידת הדין, ואז מכוח הנבואה, יתקרבו לבבות על בנים ולבנים על אבותם. מובן? עכשיו, מה עושים בינתיים? על זה כתוב במסכת אבות. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. דווקא הפוך מה שאמרנו. לא. הווה מתלמידיו של אהרון לעניין המידות. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות. זה כן צריך להמשיך.
אבל אוהב את הבריות ומקרבן לזו תורה, לתורת משה. ברור? כלומר, תורת משה לא זזה ממקומה, תורת אהרון משועבדת לתורת משה כדי לקרב אליה. כן, מה אתה אומר? כן, זאת אומרת, אתה אומר שבראשית הגאולה יש הופעה של רוח הקודש שהיא קשורה אגב להנה הנוכרי שלך לכם את אליה הנביא, שהרי הרב קוק כותב בעצמו בספר אורות, הנני רואה את אור חיי אליהו עולה. כן, כלומר הפעולה שהוא פעל הייתה פעולה מסוג זה, כן, וישיב וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. כלומר, יש מימד כזה של מין התעוררות של רוח הקודש שיודעת כיצד לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים. זה תורת הרב. זה מאוד דומה לנבואה. זה דומה לנבואה, כן, נכון. הרב, יש לי שאלה, מה ההבדל עקרוני בין עבודה שאתה עושה לעבודה שנביא היה עושה? מה, בין רבנים לנביאים? אז מה שאני מסביר. הנביאים הם יכלו גם להורות על, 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 על עשיית חטא. כלומר, הנביא יכול גם לרדת למדרגת החוטא ולרומם אותו. יש מצב כזה. כן? זה מחלוקת פנימית בתוך הנבואה, בין משה לאהרון. אבל אהרון לא נפסל בגלל זה. מה שאין כן, הרב, הוא לא יכול לעבור על התורה. מובן? אני חושב שיש הבדל. כן. כן, כלומר, כי זה מה שעשה, הרי מה אומר אהרון? הוא אומר, בסדר, אתם רוצים העגל, נעשה לכם, רק אני בונה מזבח ואומר לכם חג לשם מחר. דרך זה הוא רוצה להרים איתם. כן. עכשיו, יש פה באמת שאלה, מה זה כל הסיפור הזה של הנזמים וכדומה? אני אגיד לכם פירוש שכתב לפני 400 שנה, 450 שנה בערך, חכם מטורקיה בשם רבי אליעזר אשכנזי, בספר מעשה השם. יש לו פירוש מאוד מקורי למעשה העגל, אבל מאוד שונה ממה ששאר המפרשים אומרים, אבל זה שווה. אז אני אגיד לכם, בסדר? הוא אומר דבר כזה, שבני ישראל כשהלכו עם משה, כל הזמן היה להם ספק בלב. האם המוציא אותה ממצרים הוא בא בשם השם, או שמה הוא בא בשם השטן. מדוע? כי אמרו, אבותינו קיבלו במסורת שאנחנו נהיה במצרים 400 שנה. יצאנו אחרי 210 שנים. אז זה לא בסדר, זה נגד ההלכה. כלומר, בשם האורתודוקסיה, היה להם ספק בגאולה. היה ספק שלהם. אמרו, אולי זה לא בסדר להקים מדינה, לצאת ממצרים, זה לא בסדר, צריך להישאר בגלות. עוד לא הגיע הזמן. אז מי זה האיש הזה שמגיע? אחרי שהם ראו שהוא עולה להר ולא חוזר, אמרו, אולי באמת זה איזה מין שד, איזה מין שטן, שתקע אותנו באמצע המדבר, ואנחנו נענשים על זה שיצאנו ממצרים לפני הזמן. אהרון הבין שמה שמביא אותם לדבר הזה, זה בלבולי מוח מצרים. איך הוא זיהה את בלבולי המוח המצרים? הוא אמר, זה הנזמים אשר באוזניהם. הרי בנזמים היו צורות של עבודה זרה. הנזמים האלה בלבלו את המוח. לכן אמר אהרון, תביא לו את כל הזהב הזה. אני אשרוף אותו. לקח ויצר אותו בחרת. מה זה החרת? לפי הרבי אליעזר אשכנזי, הכוונה איזה מין סמיכה. סמיכה ערבית. כלומר, הוא צר את זה. הכוונה שהוא קשר וישליך באש. אבל כיוון שהנזמים האלה היו מחושפים, יצא מזה העגל. ואז אמרו ישראל, עכשיו, אלה אלוהיך ישראל של ירוחם ארץ מצרים. אנחנו באמת יודעים שזה היה מעשה שטן. כי אנחנו רואים פה שיש פעולה של כישוף שנעשית מכוח הנזמים. אם כן, אמרו, אנחנו עכשיו תקועים עם הכוחות הכישופיים האלה, לכן אין לו ברירה אלא לעבוד להם. בסדר? עד כאן דברי רבי אליעזר אשכנזי. זה חמוד, כי לפחות זה מראה שהשאלה האם הגאולה היא מעשה שטן או לא, היא שאלה עתיקה. כן? בסדר, אבל מה הייתה ההכרעה? שזה לא באמת, נכון? כן. טוב,
עד כאן להיום, שלום.